נועה, זוזי שנייה. זוזי קצת הצידה. תרחיקי את זה. אני יודעת. לא יודעת איפה? נווה, תן לה, אחר כך גם אתה תעשה. בוא תרחיקי את זה. נווה, תן לה ואחר כך גם אתה תעשה, אוקיי? זה לא מרחיק. נועה, זוזי שנייה. התחלת? כן, זוזי שנייה. אפשר לשים כאן? שים איפה שבא לך, עוד שזוכי. הצייר, זה ינון. כי תלוי בצבעים. לא, סתם התבלחת שם את הקטנים. מה? כי צריך לראות. וואו. לא. האמת היא מתאמת אותך. אחלה. יערה, זוזי אחורה. תסתובבי. תרחיקו את עצמם של הסרט. אני מקורה וואי, מה זה יחד? זה נון. רגע, יש לך פה יד אבל, תשימו לב שאתם לא עולים על היד. איפה יש לו יד? אנחנו לא רואים כלום על זה. יכול להיות בול מסורה. ארבל, זה לא נראה כמו יד. ארבל, לא על היד. ינון יודע איפה היד, אני לא יודע בדיוק. אני לא, אבל על היד. בסדר, נו, אבל מה לעשות? איפה היד? היד? יש כאן איפשהו. לא רואים את זה הרבה. הנה כאן. זה לא, מה? לא נורא. אפשר לעשות גם בלי עוד יד, לא? לא, זה... אפשר לעשות בלי יד, אפשר לעשות רק את זה ביד. מוזר בלי יד. לא נורא. יש לו יד אחת, מספיק, לא? קפטן... למה עושים מה עוד מצפים? לא, דרקון יכול להיות גם יד אחת. אם זה דרקון נכה. כן, זה לא. בן שומעים זה יכול להיות נכה. אתם רואים? רגע, זו שנייה. אתם רואים? זה הבון. בסדר? חלק כזה. אולי תעבור על זה עם... הנה, קח ככה, תצייר את זה. אני לא רואה כלום. למה אני בקושי מצליחה לעמוד כאן. תחרות על זה. זו זה היד ים? יערה. תעבירי למטה. יערה תזוזי. זוזי שיער. היי, לא שמעתי שיש לי שיער. מהמם. תזיז את היד לך. יו מן יו. זה היד. הנה זה היד. אתם שמות לב את הקבקוב המקושקש הזה? לא, כי אני בדיוק מדביקה משהו. ארבל מטיל את זה. יופי ארבל, תודה שאתה מלכלך לי את הקרוקס. אתם רואים את זה? לא. עכשיו? לא. את זה אתם לא רואים את הקווים? כן. הנה, והאצבע. טוב, אני ממשיכה פה למטה כי אני לא רואה כלום. וואו, רואה? אוי, עכשיו אני מבינה. אחורה. לורלי! אחורה. ליאם. אבל לא, הנמצא לא מחשב. היי! אז תשמענו, תראה את זה לפישו. די. חכי, נראה לי לא יודעת מה יהיה פה. די, אל תצלמי. זה לא היד, מה היד פה. נכון, אני אעשה אותה. מה טוב, מה טוב, חייתי מי אעשה. גם זה הולך להיות כחול, אז תהיה לי מצווה. אולי. אולי בכתום לגוון קצת חום? מה עם האדום? איפה נשים אותו? כאן? מה? תראו. להציג את שלך. זה מתקיים.
שאם אנחנו עושים כאילו ספחים גדולים... לא נורא, ראית את זה, אנחנו כבר רואים את זה. ארבל שובר עוד חרסינות. אוי, לא! אז כדאי שתזדרזו. ירה, זוזו שנייה. שלא הרביץ לך. איפה אתם רוצים לשים את זה? די, ליאם. לא. אבל את לא רוצה צלם. בואו נאבק מלמעלה ותעבירו למטה. מתאים. ועכשיו תורידי את זה ותבואי לעזור, אחרת הכל יתייבש. אני אומר לך עבוד על המחשב. תן ממנו בבקשה.